מה נראה לכם? שמתם חודש אחד, 10, 20, 30 אלף, אתם הופכים למפלצות? זהו? פשוט קורה? זה לא קורה ככה, זה לא עובד ככה. אנשים צריכים להבין את המשמעות של הדבר הזה. עכשיו, אני מבין בעל עסק שאומר, בוא'נה, אני שם כל חודש 20,000 שקל. איך אני לא מפלצת? איפה ההחזר? מה קורה פה? איך ה-20 שלי לא הופכים ל-40 תוך חודש? אתה מקבל כל כך הרבה ערך מוסף מעבר לדאבל על הכסף, שלפעמים קשה להסביר את זה לבעל עסק, אבל בלונגרן אתה תראה את הכסף. אני מבין שבשורטרן אתה רוצה לראות אותו, אני מבין את זה. אבל ככה זה כל הישראלים. לא, תשמע, אני מבין אותם, בעלי עסקים, חושבים בצורה לגיטימית. הוא אומר, שמתי 10, מתי 10 אלף ל-20. אני מבין אותו, זה בסדר, גמור לחשוב ככה. אבל בסושיאל מדיה צריך להבין שאנחנו מדברים על ריצה לטווח ארוך. אתה גם יכול לראות את זה בצורה מאוד מאוד קצרה. אני מכיר אנשים שהתפוצצו בחודש, חודשיים, 3 חודשים, והם הפכו למפלצות על, ועשו כפול 4 על הכסף שלהם. אנשים צריכים להבין את המשמעות של דרך. יש משמעות לדרך היום, לא משנה במה אתם עוסקים ובמה אתם... כל פעם בעלי עסקים, זה כולם, זה אנשים שעברו דרך. הם לא ביום אחד התחילו לעשות מחזורים של מפלצות. בן אדם מתחיל לעשות מחזור של 10, 20, 30, גדל, מתפתח. אז חברים, בעלי עסקים, אתם שמים כסף שהוא חשוב, אתם עבדתם עליו קשה, אף אחד חלילה לא מזלזל בכסף שלכם. הדבר הכי חזק בשיווק שיש שם זה עניין ההתמדה. אתה יכול לעשות את הדברים לא בצורה הכי איכותית שיכולה להיות בעולם. תתמיד לאורך זמן, אתה חד משמעי תקצור את הפירות, ואת חד משמעי תרגיש את זה גם במחזורים וגם בפידבק וגם בדריכת רגל שיהיה לך בחנות או בכל עסק כזה או אחר. זה משמעותי מאוד.